254. רגע, זה בנג'ט. זה מהר. 54. זה לאט. יאללה, לי עוד אחד מהר, אני אנסה לקלוט. הקודם עשה 230 בערך. ליאור, תבוא מהצד ההוא, ליאור. ליאור, תבוא מהצד ההוא, יש שמש, זה מפריע. לא משנה את זה, זה מהר. חכה רגע, יש בעלם על הסגול. יש סיכוף למעלה. חזק מאוד. הם צולם את היונה. Thank you.